כן. אז ניצן, עמית סגל, שי בזק ואלעד שמחיוף, אתם איתנו, בואו נראה את המדגמים בשידור חי. אוקיי, כן. We are saying the conservatives are on 314. 314 מושבים למפלגה השמרנית, 266 לקורבין ללייבור. זה הניצחון המוחלט שחיכתה לו, בניגוד למה שחזו הסקרים, לא? שדיברו על הפרש הרבה יותר... זה לא הניצחון, סליחה, זה לא הניצחון המוחלט, וגם הסקרים ציפו למשהו מצומצם. זה לא רוב מוחלט. זה לא רוב, היא תצטרך קואליציה. אם המספרים האלה עומדים, יש 650 מושבים בבית הנבחרים, היום יש להם 328, 330 בעצם, היא יורדת מהמספר הנוכחי. אם זה יישאר, זה מדגם, צריך להגיד, היא תצטרך לקחת עוד מפלגה. יש אופציות לזה. ולהגיע לשלטון. אפשר להגיד, אני חושב, עמית, תסכים איתי שהיא תהיה גם ראשת הממשלה הבאה של בריטניה, אבל זה לא ניצחון ואפילו לא ניצחון סוחף. אלעד שמחיוף? כן, אני מקווה שאתם שומעים אותי, פשוט כאן התחיל פתאום... שומעים. מפריע לקליטה. אומר ניצן שזה לא ניצחון, לא ניצחון, אני חושב ש... אפשר בהחלט לקרוא לזה אפילו סוג של הפסד. נכון, תרזה מיי היא תהיה ראש הממשלה, נכון, תרזה מיי היא ראש המפלגה הגדולה, אבל בסך הכל, 52 ימים אחורה, תרזה מיי יצאה לבחירות האלה כאשר היא אמורה להיות ראש הממשלה עם רוב עצום של 100 מושבים, מובילה ב-20% אפילו יותר בשבועות האחרונים, ורק באשמתה, טעויות אחרי טעויות שהיא עשתה, גרמו לנגיסה הולכת ומתמשכת בכוח שלה, ואם המדגמים האלה נכונים, ואני אומר שוב אם, מפני שאנחנו ראינו בבחירות הקודמות לפני שנתיים סטייה במדגמים שהעריכו פחות את הכוח של השמרנים, אזי תרזה מיי צריכה להיות היום א' מאוד מאוכזבת וב' מאוד מאוד מודאגת, מפני שבעוד 11 ימים מתחילים המגעים עם האיחוד האירופי, והיא רצתה לבוא לשולחן כאשר יש לה כוח פוליטי גדול, והיא מגיעה עכשיו לא רק שאין לה כוח פוליטי בחוץ, אלא עם הרבה בעיות בבית. היא צריכה לרקום עסקאות עם מפלגות קטנות, היא צריכה להרכיב איזושהי קואליציה, היא תצטרך לכל צעד ולכל פנייה שהיא תעשה לקבל אישור של גורמים פוליטיים, וזה מצב שיקשה עליה מאוד להתקדם ולנהל את המדינה כמו שהיא רצתה. אין ספק, אלא תישאר איתנו, אז בשביל זה גם עמית פה איתנו, שהוא בנה קואליציות כל כך יפות בבחירות בישראל, אז בוא תעשה את זה בשביל תרזה מיי. כדאי לחכות עד הבוקר עם בניית הקואליציה, מסיבה פשוטה שהמדגמים בפעם הקודמת העניקו לשמרנים 20 מושבים פחות משהיה להם בפועל, זה היה אותו דבר. בלילה, כשהביג בן צלצל 10 פעמים, אז הם היו מה שנקרא short of majority, young parliament, ובבוקר הסתבר שזה ניזה, איך אומרים, הם קמו, הלכו לישון עם קמרון, קמו עם ביבי, בסדר? עכשיו, אבל בכל מקרה ברור שמבחינת תרזה מיי זאת אכזבה. במקרה הטוב היא כנראה תגיע פחות או יותר לגבולות הגזרה שיצא לבחירות בגללם, כי הם לא היו מספיק טובים מבחינתה, ובמובן הזה היו שם בחירות בין שני מועמדים מאוד מאוד חיוורים, שני המועמדים הכי מבוגרים, נדמה לי מאז שצ'רצ'יל התמודד על ראשות הממשלה אי שם באמצע המאה הקודמת, במילניום הקודם, והדבר המאוד בולט הוא שבחסות הקמפיין המאוד חיוור, ההפך מקמרון ועד מיליבנד, לא, בוא נגיד בזמנו גם הם התפסו חיוורים, אבל יש 50 גוונים של הפור, לא, הם היו הרבה יותר אטרקטיביים, לא, ודאי, ודאי. אבל תרזה מיי, צריך להגיד, כשאנחנו מסתכלים על התוצאות, הסיפור הוא פחות תרזה מיי ויותר ג'רמי קורבין, שהצליח לעלות מעל... זה תוספת של 40, מעל 40 צירים, אם המדגם נכון, יותר מ-40 צירים ממה שיש ללייבור. ויותר מרשים מזה מבחינתו, הוא עובר באחוזי ההצבעה, הוא מתקרב למה שטוני בלר קיבל בזמנו. עכשיו, בבריטניה כמובן שאין מתאם מובהק, זאת אומרת, יכול לקבל הרבה קולות, ועדיין לא לזכות ברוב בפרלמנט, לא ניכנס ל... פילי השיטה, אבל מי שככה לא רוצה להיכנס בשעת לילה מאוחרת, זה כמו שהילרי קלינטון זכתה ברוב סוחף ועצום בניו יורק וקליפורניה, זה באמת עזר לה לכפרות. ג'רמי קורבין זכה בהרבה קולות של צעירים, אבל הם היו במושבים שממילא הם מובטחים לו, בלונדון, או במקומות שממילא הוא לא יזכה שם בקולות, בסקוטלנד. אבל תראה, מה שקורה זה שהוא, שהיה באמת על הקרשים, והמפלגה שלו הייתה הסוג של, הסוג של הכחדה, הכחדה. הוא עשה קמפיין
טרנדי כזה, שהפך את האיש הזה, שאיש שמאוד בעייתי עם כל מיני אמירות, כולל כל מיני נגיעות אנטישמיות ודברים כאלה, לאיזה מין דבר טרנדי כזה, לאיזה מין ברני סנדרס של הפוליטיקה הבריטית, עם הצהרות ועם מין קמפיין כזה ממזרי ברשתות, והתוצאה הזאת היא מבחנתו, תוצאה מצוינת. הוא לא העלה על דעתו לפני שנתיים שנבחר לראשות הלייבור, שהוא בכלל יגיע ליום הבחירות. היו ניסיונות להדיח אותו, ניסיונות חסרי תקדים. עכשיו, תראי, הדבר המעניין הוא בבריטניה, יש תמיד שאלה. שהיא השאלה הקובעת. הרי במדינת ישראל הרבה מאוד שנים השאלה הייתה אם אתה בעד או נגד שתי מדינות, נניח. ואז טראמפ אמר, אחד, שתיים, נכון, בדיוק, מה שנים. בבריטניה הרבה מאוד שנים השאלה הייתה כדי לדעת מי אתה, איזה מעמד אתה. אם היית פועל, היית בלייבור, ואם היית בורגני, היית שמרן. ואז תריזה מי עשתה את טעות הטעויות וניסתה לפעול נגד האלקטורט שלה, העשיר והשבע והמבוגר. מה שקורה עכשיו זה שזה השתנה. לקורבין, השאלה שמשפיעה היום היא מה הגיל שלך. ככל שאתה יותר צעיר, אתה יותר מצביע לייבור. מה הבעיה של קורבין? למה הוא לא ראש ממשלה, והוא לי לא יהיה בסוף ראש ממשלה? כי הצעירים באירופה מגיעים פחות להצביע בשיעור, חצי מהשיעור של המבוגרים. המבוגרים הם שמרנים. חברים, מיד ניצן? כן. מיד איתך. רק נאמר שלום לשי בזק, ראש משלחת קרן קיימת לישראל בבריטניה, לשעבר קונסול ישראל בארצות הברית. שלום לך. שלום וברכה. בוא, איך אתה מסביר את המצב של תריזה מיי? איך היא הגיעה למצב הזה? שאלתי כמה וכמה חברים שלי פה בבית הלורדים, מה דעתם על העניין? הרי היא ציפתה ל-420 מושבים או משהו כזה כשהיא יצאה לבחירות האלה לפני כמה שבועות. הם אמרו מה שגם עמית וגם ניצן אמרו שם נכון, הם אמרו שהיא ניהלה פשוט קמפיין מאוד לא טוב, וקורבין ניהל קמפיין מצוין, למרות שברור שהיא מנהיגה הרבה יותר טובה ממנו. אבל הקמפיין שלה, קמפיין מוזר אגב, מי שמע אצלנו וגם באנגליה בחירות כאלה שבו ראש הממשלה מסבירה שהיא צריכה לקצץ ולקצץ בעיקר בדברים שנוגעים לציבור הבוחרים שלה, כמו בשירותי הבריאות או בשירותי הפנסיה של הבוחרים המבוגרים שמצביעים לה. בקמפיין של בחירות כולנו יודעים, אתה מסביר שאתה הולך לתת כמה שיותר ואחר כך אתה מסביר למה אין לך. ג'רמי קורבין, לעומת זאת, כבר הבטיח לכל הצעירים לימודים באוניברסיטה בחינם, מה אכפת לו? הרי הוא יודע שזה לא יקרה. וכך היה לה קמפיין לא טוב, זה ההסבר של חבריי, ולכן היא הלכה והידרדרה. זה הסבר אחד, אני חושב שעיקר המאוכזבים, זה דבר נוסף לומר אותו, הערב זה חברי מפלגת הלייבור. הם ידעו שהם לא ירכיבו את הממשלה, אבל הם קיוו אולי להישג מאוד נמוך שיאפשר להם סוף סוף להיפטר מג'רמי קורבין, ועכשיו הם תקועים איתו עוד כמה שנים. מעניין. תודה רבה, שי. אנחנו עוד נחזור אליך, תישאר איתנו. בואו נראה עכשיו חלק מקליפ מיוחד של סקיי ניוז, כמה רגעים יותר זכורים, אולי פחות מכובדים מהקמפיין הזה. אלעד שמחה יפה, אנחנו איתך. בוא נדבר קצת על הטעויות של תריזה מיי בקמפיין הזה. זה מאוד קל, אפשר לראות את זה ממש בעיניים, ואם מסתכלים על הגרף גם רואים שכל טעות כזו באמת עלתה לה בקולות. אז דבר ראשון, תריזה מיי, וזו אולי הטעות המרכזית שלה בקמפיין הזה, מה שנקרא כאן מס דמנציה. המפלגה השמרנית בראשותה פרסמה במצע שלה מס שהיה מאוד שנוי במחלוקת כאן בבריטניה, שלמעשה אמר שקשישים יצטרכו לממן מכיסם חלק מהטיפולים שלהם בגיל זקנה, ולא רק זה, אלא גם משהו שבבריטניה נחשב כמעט טאבו, וזה שיקחו מס על הבית שלהם, על הבית שבבעלותם, ויקחו כסף מהם על העניין הזה. הציבור כאן יתרעם, ואז תריזה מיי עשתה מה שפוליטיקאים לפעמים עושים כדי לתקן, אבל בסופו של דבר עושים רק נזק יותר גדול. פניית פרסה מאוד מגושמת שינתה למעשה את המס הזה, ואז נתפסה א' כפוליטיקאית לא חזקה, ב' כזו שמודה בטעות, הפכה את העניין הזה באמת למשבר גדול, ומכאן התחילה ההידרדרות. אחר כך אנחנו ראים
ראינו גם סירוב שלה להשתתף באימותים טלוויזיונים, מה שאגב נתפס כאן בציבור כחולשה. היא גם ספגה ביקורת גדולה מאוד על כל מיני זיגזגים ופניות שהיא עשתה, למשל על הברקזיט, היא הייתה תומכת מאוד גדולה בהישארות, והנה היא מציגה את עצמה כאבירת עזיבת האיחוד האירופי. על בחירות בזק, היא אמרה שבועיים לפני שהכריזה שהולכים לבחירות, שלא יהיו בחירות, והנה פתאום היא אמרה שהיא השתכנעה ללכת לבחירות. וגם הטרור, שאומנם לא השפיע פה בצורה מסיבית על הבוחרים, אבל בסופו של דבר תרזה מאה הייתה השרה לביטחון הפנים בשנים הקודמות, קיצצה במשטרה, הנהיגה מדיניות רפה מאוד בכל מה שקשור למאבק בטרור, וזה פגע בה. אני חייב מילה רק על ג'רמי קורבין, דוריה, ברשותך, כי ג'רמי קורבין, אני חושב שהוא בעצמו לא האמין שהוא יגיע לרגע הזה מכמה בחינות. א', מדובר באדם שהיה בספסלים האחוריים של הלייבור, היה חבר פרלמנט כמובן, זוטר, מורד, ש... פשוט בגלל משבר גדול של מפלגת השמאל הזה, שלקחה שמאלה, פנייה חדה, שמאלה, נבחר לעמוד בראשה, ולא נתפס פה, עד ממש לפני כמה שבועות, כמישהו שיכול להציג אלטרנטיבה, ובטח לא להתאפס כמנהיג. ובעצם התוצאה הזו, שהיא תוצאה מצוינת מבחינתו, למרות שהוא לא ייבחר לראשות ממשלה, הוא מוכיח שהוא יכול להוות אלטרנטיבה, וזה מבחינתו כבר ניצחון גדול. נכון, תודה רבה אלעד, אנחנו נתחבר לדברים האלה, נתחבר גם לדברים ניצן שאמר שי בזק, והוא שבהם שזה לא תוצאה מספיק גרוע בשביל הלייבור כדי להיפטר מקורבין, שזה מה שהם היו רוצים, לא? לא, אני לא חושב, מבחינתו זה הישג יפה מאוד. רק עברה, ניצן, הלילה עוד לא נגמר. עוד לא נגמר. אם מחלקים את הקולות לפי המדגם... האם אתה מאשים אותנו בחוסר סבלנות, בהסקת מסקנות נמהרת? הקואליציה של הלייבור, של המפלגה הסקוטית ושל הליב דמס, בדיוק אותו מספר קולות כמו השמרנים, זאת אומרת, כדי שהשמרנים הרכיבו ממשלה, הם צריכים להרכיב קואליציה עם מפלגות שתאמיני לי, אפילו פרשני בריטניה לא מכירים. ה-DUP והאיחוד היוניוניסטי של אלסטר, זה המקבילה פה, לא יודע, למפלגת חוק הטבע. זה הזועביס? צריך להגיד פה משהו. היא איבדה את השליטה בפרלמנט. אם המדגם נכון, ואם אלה התוצאות, אין לה רוב, היא צריכה קואליציה. עכשיו, זה נראה, זה מעט כדי להגיע לרוב, זה מעט, אבל המעט הזה עלול לגבות מחיר פוליטי יקר. אבל הסיכויים שלא להקים קואליציה הם ממש... רגע, אז בואו נדבר על המפלגות השלישית והרביעית בגודלן. בואו נוריד את זה. אני רוצה רגע משהו לגבי האג'נדה, כי זה חשוב. תראה, אנחנו היינו פה בשנה פוליטית שהייתה תחת ענן הברקזיט בבריטניה, וכמובן התקפות הטרור. אבל המהות, הלב של מסע הבחירות, וזה מה שנתן ללייבור את הפוש הזה, היה בנושאים כלכליים חברתיים שהוכח שהם מתחברים חזק מאוד לציבור. נושאים כמו בריאות, חינוך, אנחנו בארץ נוטים לזלזל באג'נדות האלה או להדחיק אותם, אבל שם זה היה בלב מסע הבחירות. למשל, ההרס של שירות הבריאות הציבורי, שהוא ביטוח ממלכתי בבריטניה, מערכת החינוך, אפילו בתחום הטרור, הלייבור האשים, אני חושב שבצדק, את הממשלה השמרנית שהיא קיצצה בתקציבי המשטרה, פיתרה אלפי שוטרים, ואז לא היה מי שילחם בטרור. אפילו לשם העניין הזה של הקיצוצים הגיע. זאת אומרת, יש כאן בהחלט מסר חברתי, כלכלי חזק מאוד, ואני חושב שזה מה שנתן ללייבור את הפוש, וזה גם מה שהפיל את תרזה מיי מעמדת הרוב המוחלט, שהיא בטוחה שהייתה לוקחת בהליכה, והנה היא עומדת בפני סוג של משבר פוליטי. מה גם שתרזה מיי אמרה בבחירות, היא בנתה למעמד הפועלים, זה צמד מילים שלא נשמעו לידי ראש ממשלה מהימין, זה כאילו נתניהו יגיד, אחי השמאלנים, בואו והצביעו לליכוד. זה אחד. דבר שני, צריך להגיד מילה על משפט מושג הקואליציה בבריטניה. זאת אומרת, כמה מפלגות שמרכיבות ממשלה. לנו הישראלים נראה הדבר מובן מאליו. לבריטים, תחשבי על כל מי שעשה פעם מרכבת התחתית בלונדון יודע שגם כשנורא צפוף, מקפיאים נורא לא לגעת אחד בשני. לבריטים חשוב המרחב שלהם. נכון? ב-2010, כשנאלצו להקים קואליציה לראשונה מאיזה עשרות שנים, היחס של הפוליטיקאים הבריטים לזה, הם דיברו על זה כמו כאילו המלכה תצטרך לחלוק חדר במעונות עם עוד מישהו. ולא חד מפלגתי, זו הכוונה. ממש ככה. עכשיו, הם צועדים לזה, ושוב צריך להגיד, אנחנו מתייחסים לזה כאילו תרזה מיי ראש הממשלה הבאה בוודאות, לפי הסקר הזה, יש סיכוי של 30-40% שבבוקר יהיה מהפך, ואני אסביר גם למה, כי זה דבר חשוב. כן. כל הפער כרגע בין מפלגות גוש הימין לבין גוש המרכז שמאל בבריטניה כרגע הוא 10 קולות, זה המקבילה של כאילו זה 61-59 בסקרים שלנו, במנדטים. עד כדי כך צמוד. מספיק שהטעות הפעם היא לצד שמאל ולא לצד ימין, כדי שג'רמי קורבין יעמוד מחר בבוקר בראש ממשלת מיעוט. אם זה יקרה עמית, זאת תהיה בפירוש סנסציה. מדהימה.
זה יהיה ממש זעזוע גדול, זה יהיה ממש... תירוף. אגב, ישראל... ציון דרך היסטורי. לישראל תהיה בעיה מאוד קשה, ניצן. לא רק לישראל, אני חושב שזה משהו שגם רבים מאנשי הלובר שדיברתי איתם, לא האמינו. והצביעו במחוזות הבחירה שלהם למועמדים של הלייבור, לא ממש רוצים את ג'רמי קורבין בתור ראש ממשלה. הם רוצים את הלייבור, את האג'נדה של הלייבור, אבל לא את ג'רמי קורבין. אבל בסופו של דבר הוא מנהיג הלייבור והוא מתחזק הערב. תשמע, הסצנריו הזה שאתה מתאר, אני לא הייתי אומר 30-40%, אולי פחות קצת. אם זה יקרה, זה בפירוש דרמה עצומה. עצום. עכשיו תראו... רגע, עמית, מיד. שי בזק, שלום, אנחנו שוב איתך. בואו נדבר קצת על קורבין באמת. התחלת להגיד שחבריו בלייבור חוששים מההפסד הזה, שהוא לא מספיק הפסד, כי הם לא יכולים להיפטר ממנו. הוא איש הזוי שהגיע לעמדה שהוא בטח לא האמין שהוא יגיע אליה, לא? הוא לא האמין, אף אחד אחר לא האמין. יש התנגדות רבה אליו, גם בקרב ממשלת הצללים, הממשלה המקבילה לממשלה הנוכחית באופוזיציה. רבים מבחיריה ניסו להדיח אותו כבר, זה לא הצליח להם, הם מנסים שוב, הם מדברים בגלוי נגדו, ודאי לא מערכת הבחירות, אבל באופן כללי, והם עכשיו ודאי מאוכזבים מזה שהוא נשאר בראשם, ואפילו יותר מחוזק. אני, הערכה שלי, לפי הסקרים שהיו פה בבחירות הקודמות, שבמהלך הלילה, אני חושב שאנחנו נראה עוד התחזקות של השמרנים, חסר להם בסך הכל 12 קולות, 12 מנדטים כדי להגיע לרוב רגיל. יש להם, צריך להוסיף שהמפלגה של אסתר, שהזכיר אותה עמית מצפון אירלנד, יש להם 8-9 מנדטים, והם תמיד מצביעים עם השמרנים, כך שהם יכולים לחזק את ריס המי אם לא תהיה לה ברירה. כמובן שזה מצב לא רגיל פה, אבל רוב הסיכויים כנראה בשלב זה שהיא תהיה ראשת הממשלה גם אחר כך, וצריך לזכור שאומנם זו אכזבה גדולה, כי חשבו שהיא תנצח ברוב עצום, אבל זו הפעם הראשונה שהיא מקבלת מנדט מהציבור להיות ראש הממשלה. היא נכנסה לראשות הממשלה לפני כמה חודשים על גבו של דייוויד קמרון, שהוריש לה את המפלגה, והפעם היא זוכה בזה בזכות עצמה. זה לא הכוח שהיא ציפתה לו כמובן, אבל זה לא מעט. ורצתה שיהיה לה הרבה יותר קל להעביר את הברקסיט, ועכשיו יהיה לה יותר קשה, אבל עדיין, אם היא תיבחר ותהיה ראשת הממשלה, זה יהיה בזכות עצמה. תודה רבה לך, שי בזק. אנחנו רוצים להפסקה קצרה, אחריה חוזרים לענייני בריטניה, וגם שיר הלילה שלנו כבר חוזרים. חזרנו, אנחנו עם הבחירות בבריטניה. יש שוב את הוצאות במדגמי הטלוויזיה הבריטית, שעתיים אחורה. לפי המדגמים, 314 מושבים למפלגה השמרנית, 266 מושבים למפלגת הלייבור, לא הניצחון הסוחף שתרזה מיי חשבה שהיא תקבל לפני חודשיים כשהיא יצאה לבחירות האלה, ובכל אופן, אם היא תהיה זו שתרכיב קואליציה, תתקשה בכך, לא כל שכן ג'רמי קורבין. עכשיו אנחנו איתכם, עמית וניצן. עמית, משפט סיכום שלך, ואז משפט סיכום שלך. כן, אז שלוש הערות קצרות. קודם כל, מתפללים שם בשמרנים לתוספת של עוד 14 צירים, אולי התאמות על פי המדגם, שיתנו להם רוב. אם לא, מלאכת הרכבת הקואליציה הזו, הם נראה אומנם הפרש נורא קטן, אבל זה מאוד קשה, זה מפלגות קטנות כאלה, ולפעמים תימהוניות מוזרות, ושם המחיר הפוליטי עלול להיות כבד. והערה שלישית, גם אם היא תצליח להרכיב קואליציה במאמץ, אם אלה אכן נשארו המספרים, היא עשויה או עלולה להיות מודחת בידי המפלגה שלה, לנוכח ההפסד הזה, ואולי מישהו אחר שיניג את השמרנים יוכל להוביל קואליציה מסוג אחר. של מי מאשר לקורבין. הערה אחת, יש בפרלמנט הבריטי חבורה קטנה של חברי פרלמנט משין פיין, שדוגלים כמובן בבדלנות, מצפון אירלנד. הם לא מגיעים ולא מושכים מסכורת. אם השמרנים, שכמובן ברוב העולם הימין רוצה לספח יותר שטחים, נכון, אם הם יסתמכו על הקולות האלה כדי להשיג איזה רוב דל השמטת של ממשלת מיעוט, זה יהיה דבר ממש מדהים. יפה, תודה רבה, יקיריי. עניינתם מאוד. אלעד שמחיוף, אנחנו מפרגנים לך, הלילה שלך רק מתחיל, אנחנו כבר בשלבי הסיכום פה, את מילת הסיכום שלך, ואז מפרגנים לך את בחירת שיר הלילה שלנו. בבקשה. אז א', לכבוד הוא לי.
ממש כמה מילים קצרות. דבר ראשון, צריך לראות מה קורה לפאונד. הפאונד קורס בעקבות תוצאות המדגם וחשש ממה שנקרא הפרלמנט תלוי, שלתרזה מיי לא יהיה רוב. שווה לשים לב, גם דיברו החברים על תרזה מיי וג'רמי קורבין, אני רוצה דווקא לשים לב לשתי מפלגות אחרות. המפלגה הסקוטית, שלפי המדגם גם היא מתרסקת פחות או יותר, מאבדת כ-20 מושבים. זה מעניין בהקשר הזה של אולי משאל עם שני על עצמאות סקוטלנד, והליברל דמוקרטים שעכשיו יהיו מאוד מחוזרים, אבל כבר בעבר נכוו עם משברים בקואליציות, לא בטוח שהם ירוצו לתוך קואליציה. טוב, אז שיר הלילה, שיר בריטי, אלא מה, להקת הקינגס, ואת יודעת, לא רחוק מהפרלמנט, הטמז, ולא רחוק משם, תחנת ווטרלו, והקינגס שרו על ווטרלו סנסט, ויש שם שורה אחת שאני חושב שהיא מאוד רלוונטית בלילה הזה. כל זמן שאני מסתכל על הווטרלו סנסט, אני בגן עדן. אז יש לנו עוד לילה ארוך לפנינו, אפשר אולי לחשוב על השקיעה של מחר ולחשוב על גן עדן. בגן עדן שבו יש גשם ביוני. תודה רבה לך, אלעד שמחיוף. ואתה תהיה גם מחר בעדכונים. אנחנו מסיימים כאן, עדכון החדשות הבא ברבע לשבע בבוקר. עדכונים כל הזמן בחדשות 2 אונליין, באתרים מאקו ורשת. נודה לצוותים שלנו בענבי אילן, בתל אביב, בשטח, לאלעד בלונדון. נתראה ברביעי הבא, שבת שלום שתהיה, להתראות. Waterloo sunset, I have been paradise.